ניקיונות, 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 אנחנו צריכים לעשות כל הזמן, ובדרך כלל אנחנו רוצים לעשות את זה כמה שיותר מהר וכמה שיותר בקלות. אז במקום לשאוב אבק, אם שואב אבק גדול ומסורבל, אנחנו תמיד רוצים בהישג יד, מטאטא שיהיה קל ונוח להסתובב איתו בבית. שימו לב, ממש הרמתי אותו בעזרת האצבע שלי. הוא באוויר, אני מחזיקה אותו על האצבע, אין לו משקל, והוא פותר בקלות, במהירות, הרבה בעיות של לכלוך שמתאסף ומצטבר, או פתאום נשפך בבית. ענת, את מכירה את הוריקן ספין מופ, זה להיט גדול בערוץ הקניות ולא רק, כאן הוא מכר עשרות אלפי יחידות, ובכן תכירו את בן דודו, הוריקן ספין ברום. עכשיו, הוריקן ספין ברום מצויד בשלוש מברשות, אתם רואים את המברשות, שתיים כחולות ואחת שחורה, וכשמזיזים אותו קדימה, אגב, הוא מטאטא שעובד קדימה, זה מטאטא שעובד קדימה ויש חיצים. המברשות, בטכנולוגיית המברשות המשולשת, רק קדימה יוצרות אפקט ציקלוני. עכשיו תראו, אנחנו הבאנו אבק לא שגרתי על רצפת האולפן שלנו. לא בכדי נמצאות כאן סוכריות. זה לא אריזות של הסוכריות. נשבר לי הלב על האבק הזה. תראו, זה לא אריזות של סוכריות, אלה סוכריות. עכשיו, לוקחים את הוריקן ספין ברום, ונניח שזה האבק, ואתם פשוט עוברים, אוקיי? הולכים קדימה, בסדר? רק קדימה. ועכשיו... נקי. וזה לא אבק. זה סוכריות. לצורך העניין, שואב, שואב. מטאטא משוכלל, הוריקן ספין ברום, לא חשמלי, מכני לחלוטין, עם שלוש מברשות, טכנולוגיית מברשות משולשת, שיוצרות אפקט ציקלון, בעלה את הסוכריות שלנו. זה לא אבק. זה לא לכלוך רגיל. מה רצינו להראות לכם? הוא פשוט בולע, שואב הכל. באנגלית קוראים לזה devours, ולכן יש לנו גם סרטון באנגלית מדוברת, כשתוכלו להתרשם בו עוד יותר מהשאיבה המושלמת, מהטיטו בעצם, מהניקוי היעיל של כל סוגי המשטחים. אצלנו רק 147 שקלים בשישה תשלומים, תראו איך עוד הוא עובד. The Hurricane Spin Broom, plain and simple, it's like a street sweeper for your home. It's reaching out, it's grabbing all of those messes, it's gentle and it's quiet, but perhaps my favorite part is disposal. Just one push of the button and that's it. So as you can see, the Hurricane Spin Broom cleans up the competition while keeping you clean. But the only way that you can get one is to call or go online right now. Small messes can be big problems, and using a traditional broom and dustpan is a backbreaking chore. Well, not anymore. From the makers of the best-selling Hurricane Spin Mop comes the all-new Hurricane Spin Broom, the cordless, lightweight, spinning broom that cleans up this mess, that mess, and every mess with ease. Now, cleaning up after the kids is a breeze, whether it's broken chips or smashed snacks. It will even pick up a whole broken glass, keeping your family safe. The secret is the triple brush technology that rotates with cyclonic action, pulling in everything in its path. Simply roll over pet hair to pick it up fast. Even messy kitty litter on the floor is no problem. Perfect for hardwoods, laminates, even tiles. The bristles get deep into grout lines and strong enough to pick up pancakes or wet items like sticky rice or corn kernels, even ice cubes. With no bags, batteries, or cumbersome cord. But you have to call or click right now. ויש לכם סיבה מצוינת לחייג אל ערוץ הקניות ולהזמין ממש עכשיו. למה? בלי חשמל, בלי צורך בחשמל, מכני לחלוטין. אבל ניקיתי את כל האולפן, זה פשוט מטטה כיף. במקום מטאטא ויאה, במקום לשבור את הגב, במקום להתכופף, כשצריך באמת לנקות ולאסוף אבק או לכלוך קשה מהרצפה, אז הוריקן ספין ברום באמצעות טכנולוגיית היניקה שלו, שמורכבת משלוש מברשות שמסתובבות ויוצרות אפקט ציקלוני, פשוט שואב פנימה, בולע את כל מה שעומד בדרכו. שוב, במגבלות שלו, אבל ראיתם, אנחנו שמנו סוכריות, לא עטיפות של סוכריות כאן בפנים, וזה ניקה בקלי קלות. חול על הרצפה, אין בעיה, מתאים לכל סוגי הרצפה, זכרו אפילו להאריכים, כי השערות הארוכות כאן למטה נכנסות גם בעצם במרווחים שבין האריכים. ולכן מתאים לכל סוגי הרצפה, ומתאים לבית שלכם, וגם המחיר יותר מתאים ממתאים. המחיר כל כך מתאים, שמה שהצופים שלנו כרגע עושים, מתקשרים, מזמינים אחד עבורם, וקונים עוד אחד למישהו שהם אוהבים, ומבקשים במרכז ההזמנות שהמוצר הזה יגיע באריזת מתנה. אתם תיתנו את הכתובת לבן אדם שלבכם חפץ בעיקרו, כדי שיהיה לו קל לנקות, קל להרים את המטאטא, ואפילו אתם תוכלו להכתיב את הברכה בה אתם מעוניינים. יותר מזה, תוכלו אפילו להזמין את הקנייה עם שליח. אז איזה כיף.
כן, זהו. אז לצורכי המחשה, באריזת מתנה מעודרת, וזה כרטיס הברכה האישי. אנחנו נשמח אם אתם תרצו לפנק מישהו שאתם אוהבים, גם בהוריקן ספינברום, ואכן, כמו שאמרה ענת, נביא אותו באריזת המתנה היפה, עם ההקדשה האישית שלכם. עם אופציה לשליח. אל מפתן דלת הבית. אז הוריקן ספינברום. מוצרי ערוץ הקניות מגיעים הביתה באמצעות שליח למעט דואר נע, ואני אניח כעת את המתנה בצד. ואנחנו, חברים, נקנח בעוד תנועה אחת של ככה טיטו קל ופשוט. המטאטא משוכלל והוא כולל תא פנימי לאיסוף הפסולת, הריקון מאוד מאוד פשוט. כל הסיבות הטובות לחייג, להזמין, להנות, כי הניקוי קלי קלות.